קורח, אנחנו מתקרבים פרשת קורח שבוע שבת הבאה. אתם חושבים שקורח זה היה איזה מוכר פלאפל בדיזינגוף? מה עשבתם, קורח? ויקח קורח, וניצר שכאלה מצהירים, יש כאלה מדברים על קורח, כן, קורח, כאילו חבר שלו היה איתו ב... הלו, הלו, מנושא אהרון היה. יצא ממנו שמואל הנביא ששקול כמשה ואהרון, בן אדם שהיה נביא, בן אדם שהיה גדול, בן אדם שהיה... על הדור שלו נאמר שאפילו ראתה שפחה על הים שלו יחזקאל בן בוזי, כל וחומר הם, דור המדבר אין לנו השגה בהם. אתה יודע מי זה קורח? רבותיי, קורח היה בטוח שהוא צודק. קורח היה בטוח במיליון אחוז שהוא עושה את המעשה הכי נכון לחלוק על משה רבנו, כי משה רבנו לא מעביר את התורה נכון. קורח עומד בצי הצדקות, בטוח שהוא עושה עכשיו את המצווה הכי גדולה בעולם, שלא תתבלבלו. רבותיי, שתבינו, זה כבר... ליגה אחרת לגמרי, זה כבר משחק אחר, רבותיי, מלחמה של צדיקים, זה פחד אימים. זה לא המלחמות שלנו, כן, נלך לסרט, לא נלך לסרט, כן נסתכל, לא נסתכל, כן נשמע, לא נשמע, כן ללמוד, לא ללמוד, זה כבר מזמן, זה כמו אחד, אני יודע מה עשה טירונות של שקל. והוא אומר, אתה יודע איזה טירונות עשיתי? ופתאום לוקחים אותו להריות הים, הוא אומר, אתם יודעים איזה טירונות עשיתי? תקדים עליו, אומרים, תסתלבט, תגיד. אצלנו זה... רבותיי, בתוך הטירונות של הריות הים, אנשים באימונים מתים, שתבינו, מתים. אתם יודעים את זה, מתים. ובאמצע האימונים מתים. זה דברים לא אנושיים הם עוברים שם. לא אנושיים, אבל ככה בסוף הוא יצא הריה. זה לוחם שאין דוגמתו. הצדיקים זה לוחמים. זה הלוחמים בחזית הכי קשה שיכולה להיות. זה לעמוד מול הסטרא אחרא בעצמו, והוא יכול לתעתע בך ולשגע אותך, ואתה צריך להיות חכם לראות מה כן לעשות בשעה כזאת ומה לא.